היי ענת, מזל טוב ליום הולדתך ה-50. כשאמרו לי שצריך לברך אותך, נזכרתי בתקרית שהייתה לי איתך כשהיית בת 2. כל כך אהבתי אותך, היית ילדה כל כך מתוקה, ואהבת נורא שאני מסובבת אותך. פעם אחת סובבתי אותך מאוד חזק, והיד שלך יצאה מהמקום, ואני לא אשכח את הרגע הזה, וזה כל כך כאב לך, ואת כל כך התאפקת, כי כל כך לא רצית שאני ארגיש לא נוח. ואני ואמא רצנו איתך לדוקטור מוזס, וכשהחזירו לך את היד למקום זה כל כך כאב שלא יכולתי לשאת את זה. ואני פשוט כל כך מתרגשת היום לחשוב שאת כבר בת 50 היום, ואני חושבת על המשפחה הנפלאה שטיפחת, ואני מאחלת לך שבהמשך תמשיכי לטפח את משפחתך המקסימה, וביחד עם בעלך תמשיכו לצעוד קדימה באושר ואהבה.